מה נשמע? אתה יכול לצלם את הרבי. לא, עוד לא, עדיין לא, עוד לא. הוא לא עובד יום שישי. יום שישי. לא עובד. איפה הפילים הקטן שי? לא, בכנסת, אין פה תמיד. אין פה? אני רוצה לתת לה. מה זה זה? איך לדבר לשלום? איננו בתורתך ודבו מצליח טוב? כן. שתיקה? כן. ויחד לבבנו הלאה, מה שלומך? אין חללים כאלה שזה השבת? עוד לא, יש לי לא פה. זה הכל טוב. כפול, נכון? אם זה היה באמצע וזה לא היה נוגע באות, אז זה לא היה פסול. זה איך נהיה חור כזה? להשאיר. איפה? אוי, זה חור, וזה משוח, נכון? לא, זה לא משהו. למה זה כזה דק מהיר? זה דק, זה קלף דק. יש סופרים שמעדיפים לכתוב על קלף עבה. זה מטמא את היד שאני נוגע? מה פתאום? קלף של ספר תורה מטמא את אין הנוגע. לנו היום. על כל מה שנתת לי, תודה רבה לך, אשר יתברך. על כל מה שנתת תביא לי גם בית, תביא לי הכל קומפלט. לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום. לא מגיע, לא מגיע. זה לתוך הכניסה או לתוך הבית? על החנות? זה בתוך החנות, בכניסה לחנות. עדיף שלא יהיה שקוף. ערננו בתורתך. צדיק, צדיק, צדיק יסוד. זה אתה דו צדדית, אתה מוריד את הדו צדדית רק, או שיש לך פה מסללים. נובע מכוח חוכמה. עמי! אתה רוצה להביא לי בפעמיים? אוקיי. יהיה לך יותר נוח? אוקיי, בסדר. מצאתי קופה. שים את זה שם תכף במקום. תדעי למה אני אומר שים את זה מצאתי במקום קופה. חזרה. תכף תדעי למה אני אומר מצאתי קופה. כן, אוקיי. אני חושב שאני אומר סתם אמרתי מצאתי. אני חוזר בתשובה. כולנו צריכים לחזור בתשובה כל הזמן. מתייחס לזה כך. כן. אתה יודע, לפעמים כאילו תופסים את העניין בחיצוניות, מה זה חוזר בתשובה? אחד ששם כיפה, דתיים לא צריכים לחזור בתשובה, זה לא נכון. שנייה אני בא.